שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר. אני פה עם התחזית האסטרולוגית העולמית לרביעי לפברואר 2016, יום חמישי. הירח בקשת והוא במרובה ליופיטר ולדרקונים היום בבוקר. זה זמן שבו אנחנו יכולים לרצות קצת להשוויץ, משמעת עצמית לא כל כך גבוהה, ומילות המפתח זה דיסקרטיות וטקט. לשמור על דיסקרטיות ולשמור על טקט ולשמור על ענווה היום. מאוד מאוד חשוב. הוא הופך להיות שחור החל מאחת בצהריים, ואז רק נכנס לגדי בשלוש בלילה, כך שמאחת בצהריים יש לנו ירח שחור בעצם. אני רוצה להזכיר לכם שהשמש במשושה לשבתאי בשמיים, זמן שבו אנחנו צריכים לקחת את האחריות על הכתפיים שלנו, צריכים להסתכל על הנקודות הפחות מוארות ושהיו עברות עד לא מזמן, ולטפל בהם ולנקות אותם. צריכים בגב זקוף, למשוך את כל זה על כתפינו וללכת קדימה מרוצים, שיש לנו עבודה לעשות, עבודה פנימית לעשות. והרבה פעמים גם הרבה עבודה חיצונית. אלה ימים שיכולים להיות מעייפים, אבל שהשכר עליהם יכול להיות גדול. אנחנו גם בימים שבהם ונוס הולכת ומתקרבת לפלוטו. עכשיו, כשוונוס, כוכב מערכות היחסים, האהבה, הסיפוק שלנו, מתקרב לפלוטו, שמציב בפניו את המראה הכי אמיתית והכי לא מחמיאה אולי. אנחנו מתבקשים להסתכל כבר מעכשיו על כל המקומות במערכות היחסים שלנו ובאינטראקציות שלנו עם הסביבה שצריכים להשתנות ולהשתדרג. כי כשוונוס תגיע לצמידות עם פלוטו, אם יהיו דברים שאנחנו עדיין לא הוצאנו החוצה ולא טיפלנו בהם, הם יתפוצצו. אז זה הזמן להתחיל לטפל בדברים שדורשים טיפול במערכות היחסים שלכם ובכל האינטראקציה שלכם. של עם הסביבה ושמביאה לכם סיפוק בתוך החיים, וגם התנהלות כספית נחשבת בתוך הספירה הזאת, כי ונוס גם קשורה לכספים. יש לנו מרובה בין מרס לשמש בימים האלה בשמיים, זמן שצריך להיזהר בו מתאונות, להיזהר מאימפולסיביות, להיזהר מאגרסיביות, ופעולה שהיא באופן כללי לא שקולה. תודה שהקשבתם, שיהיה לנו יום מאוד מאוד חיובי, ואנחנו נתראה מחר.